הנושא הבא שנדבר עליו מדבר על שיווי משקל, שבעצם מאחד בתוכו גם את עקומת ההיצע וגם את עקומת הביקוש. יש לנו שוב מערכת צירים עם שתי עקומות. על ציר ה-X תמיד יופיע Q, שזו הכמות. מה הכוונה הכמות? זאת כמות שנמכרת ממוצר מסוים. כאשר בציר ה-Y תמיד יופיע לנו P, ש-P הוא מחיר המוצר. אנחנו רואים שלמערכת צירים הזאת יש שתי עקומות. העקומה שיורדת משמאל לימין היא עקומת הביקוש. והעקומה שעולה משמאל למעלה היא עקומת ההיצע. כאשר את עקומת ההיצע נסמן באות S, ואת עקומת הביקוש נסמן בנקודה D. הנקודה שמעניינת אותנו פה היא נקודת שיווי משקל. שנקודת שיווי משקל, בעצם הגדרתה, היא הנקודה שבה הביקוש וההיצע נפגשים. כלומר, הנקודה הזו. בנקודת שיווי המשקל נקבעים הכמות שמייצרים ממוצר מסוים והמחיר שלו. אנחנו תמיד נחפש את נקודת שיווי משקל, כיוון שתכף העקומות הולכות לזוז. ההיצע הולך להשתנות, לעלות, לרדת, וכנ"ל גם הביקוש. זאת אומרת שבהתאם גם נקודת שיווי משקל תשתנה. אם השאלה היא תיאורטית ולא מספרית, אנחנו תמיד נחפש את נקודת השיווי המשקל ונראה מה קרה למחיר או לכמות. אם השאלה היא מספרית, כל אחת מהעקומות האלה מקבלת משוואה מתמטית, ואם שיווי משקל זה הנקודה שבה שתי עקומות נפגשות, זאת אומרת, נשווה את עקומת ההיצע לעקומת הביקוש, ונגלה את הכמות ואת המחיר ממוצר מסוים. הנושא הבא שנדבר עליו, עקומת ההיצע. שעקומת ההיצע זה בעצם היצרנים. כעת נדבר על עקומת ההיצע. ציטטנו פה שני סרטוטים. נראה פעם אחת מה קורה כשההיצע עולה, ובפעם השנייה, מה קורה כשההיצע יורד. כשההיצע עולה, עקומת ההיצע זזה ימינה. זאת אומרת, אני מזיז את עקומת ההיצע לכאן. בגלל שהעקומת ההיצע זזה לי, גם שיווי המשקל משתנה. אמרנו ששיווי משקל זה תמיד הנקודה שבה ההיצע פוגש את הביקוש. בגלל שיש לי היצע חדש, יש לי גם שיווי משקל חדש בנקודה הזו. אני מעביר קווקווים לצירים בשביל לראות מה קרה למחיר ולכמות. כאן נמצאת הכמות החדשה, וכאן נמצא המחיר. זאת אומרת שכאשר ההיצע עולה, הכמות עולה והמחיר יורד. לגבי היצע יורד. אם אמרנו שההיצע עולה הוא זז ימינה, כשההיצע יורד הוא זז שמאלה. בגלל שההיצע זז לי, יש לי גם נקודת שיווי משקל חדשה. בנקודה הזו. מעביר קווקווים לצירים. ואנחנו רואים שכשההיצע יורד, המחיר עולה, והכמות קטנה. אחרי שהצגנו לכם מה קורה כשההיצע גדל ומה קורה כשההיצע קטן, בואו נראה עכשיו מה בכלל מזיז את עקומת ההיצע. כאשר הרעיון הכללי הוא להבין האם השינוי שקרה טוב ליצרן או לא טוב ליצרן. כי אם השינוי שקרה הוא טוב ליצרן, זה אומר שעקומת ההיצע תגדל. ואם השינוי שקרה הוא לא טוב ליצרן, אז עקומת ההיצע תקטן. הדבר הראשון שיכול להזיז את עקומת ההיצע זה שיפור טכנולוגי. אם היה שיפור טכנולוגי, זה אומר שקרה משהו שהוא טוב ליצרן, ולכן עקומת ההיצע תגדל, כלומר תזוז ימינה. אם נתון לנו שהייתה הרעה טכנולוגית, זה אומר שקרה שינוי שהוא לא טוב ליצרן, ולכן עקומת ההיצע תקטן, כלומר תזוז שמאלה. הדבר השני שיכול להשפיע על עקומת ההיצע זה שינוי בכמות גורמי הייצור. שכשאנחנו אומרים גורמי ייצור אנחנו מתכוונים ליצרנים, לעובדים, למכונות.
אם היה תוספת של גורמי ייצור, זה אומר עכשיו ליצרן יש עוד עובדים ועוד מכונות, כלומר קרה שינוי שהוא טוב בשבילו, ולכן עקומת ההיצע תגדל, תזוז ימינה. אם היה קיטון בגורמי הייצור, זה אומר שקרה שינוי שהוא לא טוב ליצרן, ולכן עקומת ההיצע תקטן, תזוז שמאלה. הדבר השלישי שיכול להשפיע על עקומת ההיצע זה השינוי בהוצאות המשתנות. כשמדברים על הוצאות משתנות, בדרך כלל מדברים על שכר עבודה. אז זה יכול להופיע כשינוי בשכר העבודה, או שינוי בהוצאות המשתנות, שמבחינתנו אנחנו מתייחסים לזה אותו דבר. אם היה גידול בהוצאות המשתנות, זה אומר שקרה שינוי שהוא לא טוב ליצרן, כי ההוצאות שלו גדלו, ולכן עקומת ההיצע תקטן, תזוז שמאלה. אם היה קיטון בהוצאות המשתנות, זה אומר שקרה שינוי שהוא טוב ליצרן, כי ההוצאות שלו עכשיו קטנות יותר, ולכן עקומת ההיצע תגדל, תזוז ימינה. אנחנו רואים שבסעיף השלישי התייחסנו רק להוצאות המשתנות, ולא התייחסנו להוצאות הקבועות. ולמה זה? כי אם היה שינוי בהוצאות הקבועות, עקומת ההיצע שלנו לא מושפעת מהשינויים האלה. כאשר יש לי שינוי בהוצאות הקבועות, לא משנה אם ההוצאות הקבועות גדלו או ההוצאות הקבועות קטנו, עקומת ההיצע לא תזוז. עכשיו אנחנו נפתור שאלה שמדברת על קבוצות של יצרנים. ולשאלה הזאת יש לנו שלבים מאוד ברורים שאנחנו צריכים לעשות. מוצגים לכם כאן שלושת השלבים שתמיד עושים בשאלות על קבוצות של יצרנים. זה הזמן לעשות פאוזה לסרטון ולהעתיק את השלבים למחברת. בשאלות שיש לי קבוצות של יצרנים, אני תמיד חייב לסרטט 3 סרטוטים. סרטוט אחד לכל אחד מהיצרנים, ועוד סרטוט נוסף של השוק המצרפי. מה אומרת המילה מצרפי? בעיקרון בשאלה הזו, שני היצרנים האלה מרכיבים את כל הענף. זאת אומרת שהמצרפי זה בעצם הסרטוט שמאחד גם את יצרן ב' וגם את יצרן א'. בגלל שמדובר על קבוצות של יצרנים, כל יצרן רואה עקומת היצע בלבד. לעומת זאת, בשוק המצרפי תמיד נסרטט גם היצע וגם ביקוש. אנחנו אמרנו שבנקודת שיווי משקל נקבע המחיר והכמות הנמכרת. והמחיר תמיד ייקבע במצרפי. בגלל שליצרנים אין עקומת ביקוש, לא ניתן לראות את השיווי משקל עליהם. זאת אומרת, נשתמש בשיווי משקל במצרפי, ולפי זה נקיש מה קורה אצל היצרנים. הכמות המיוצרת היא Q במחיר P. בגלל שהיצרנים מרכיבים את הענף, זה אומר שהמחיר בענף הוא גם המחיר ששאר היצרנים רואים. כלומר, כל פעם שנתעסק בשאלות עם שוק מצרפי, המחיר שיקבע בשוק המצרפי יהיה המחיר של כולם. כלומר, אני לוקח את המחיר הזה וממשיך איתו לכל היצרנים. והמחיר הוא בעצם מה שמשותף לכל הסרטוטים האלה ומה שמקשר ביניהם. אני רואה איפה המחיר נוגע בכל אחת מעקומות ההיצע, ולפי זה מוריד את הכמות שכל יצרן מייצר. הכמות של יצרן א' והכמות של יצרן ב'. בדרך כלל בשאלות, השינוי יתבצע רק אצל יצרן אחד. אבל מה שחשוב לזכור זה שני דברים. א', שהמחיר נקבע במצרפי בלבד, זאת אומרת, אף אחד מהיצרנים לא יכול להשפיע עליו. והדבר השני, זה שכל שינוי שקרה אצל אחד מהיצרנים, קורה גם במצרפי. זאת אומרת, לפי השאלה הזו, חל שיפור טכנולוגי אצל יצרן א'. אנחנו יודעים ששיפור טכנולוגי מגדיל את עקומת ההיצע. אני מגדיל את עקומת ההיצע גם אצל יצרן א' וגם במצרפי. אצל יצרן ב' לא חל שינוי ולכן העקומה שלו לא זזה. אני רואה שעקומת ההיצע במצרפי זזה לי. וכשזזה לי עקומה, אני גם חייב לחפש שיווי משקל חדש. השיווי משקל החדש נקבע בנקודה הזו. כאשר זו הכמות החדשה שמייצרים בענף, והמחיר שהשתנה רלוונטי לכל היצרנים.
לאחר שהמחיר השתנה, אני צריך לבדוק מה קרה לכמות של כל אחד מהיצרנים. זאת אומרת, אני הולך עם המחיר החדש ובודק איפה הוא פוגש את עקומת ההיצע של כל אחד מהיצרנים. לגבי יצרן א', עקומת ההיצע החדשה שלו היא עקומת ההיצע שמופיעה באדום. אני רואה שהמחיר פוגש את העקומה הזו בנקודה הזו. וזו הכמות החדשה של א'. לגבי יצרן ב', העקומה שלו לא זזה, ולכן אני בודק איפה המחיר החדש פוגש את העקומה הנוכחית שלו, שזה בנקודה הזו. כלומר, הכמות שלו קטנה. לגבי המצרפי, חישבנו וראינו שהכמות עלתה. מה שחשוב לזכור זה שהיצרן שאצלו לא היה שינוי בעקומת ההיצע, הכמות שלו תמיד תתנהג הפוך מכולם. כלומר, לסיכום הנושא הזה, אנחנו רואים שהשיפור הטכנולוגי הוריד את המחיר לכולם, ולגבי הכמויות, הכמות של יצרן א' עלתה, הכמות של יצרן ב' ירדה, והכמות במצרפי עלתה גם. הנושא הבא שנדבר עליו, עקומת הביקוש, שזה הצרכנים. עקומת הביקוש. תחילה נראה מה קורה כשהביקוש עולה, ומה קורה כשהביקוש יורד. ביקוש עולה, זה אומר שהעקומה זזה ימינה. כלומר, העמודה או העקומה שמסומנת באדום. בגלל שהעקומה זזה לי, יש לי גם שיווי משקל חדש. ובשיווי המשקל החדש, יש לי מחיר חדש וכמות חדשה. כשהביקוש עולה, המחיר עולה והכמות עולה גם כן. בואו נראה מה קורה כשהביקוש יורד. אם ביקוש עולה, העקומה זזה ימינה, כשהביקוש יורד, העקומה זזה שמאלה. כלומר, לכאן. עקומה זזה לי, יש לי גם שיווי משקל חדש, בנקודה הזו. מעביר מחיר וכמות. ואנחנו רואים שכשהביקוש יורד, המחיר יורד, והכמות יורדת גם. אחרי שהצגנו לכם מה קורה כשהביקוש עולה ומה קורה כשהביקוש יורד, בואו נדבר על מה מזיז את עקומת הביקוש. הדבר הראשון שמשפיע על עקומת הביקוש זה טעמי הצרכנים. מה הכוונה? אם הצרכנים מעוניינים לצרוך יותר ממוצר מסוים, אז עקומת הביקוש תגדל, כלומר תזוז ימינה. אבל אם הצרכנים מעוניינים לצרוך פחות ממוצר, זה אומר שעקומת הביקוש תקטן, כלומר תזוז שמאלה. הדבר השני שמשפיע על עקומת הביקוש זה מחירי מוצרים אחרים. סוג המוצרים הראשון שנדבר עליו זה מוצרים תחליפיים, ובואו נראה למה הכוונה. מוצרים תחליפיים זה מוצרים שמתחרים אחד בשני. כלומר, מדובר באותו מוצר שנמכר על ידי שתי חברות שונות. למשל שוקולד השחר ושוקולד נוטלה. הרי בשניהם מדובר באותו מוצר. זה שוקולד וזה שוקולד. אבל השוקולד הראשון הוא של חברה אחת, והשוקולד השני הוא של חברה אחרת. כלומר, בעצם שני המוצרים האלה מתחרים אחד בשני. כשאנחנו מסתכלים על מוצרים תחליפיים, אנחנו מתעלמים מהעדפה של הצרכן, ואנחנו מניחים שהצרכן יעדיף לקנות את המוצר שזול יותר. לכן, לדוגמה, אם שוקולד השחר יהיה עכשיו זול יותר, זאת אומרת שהצרכנים ירצו פחות נוטלה. למה? כי הצרכנים מעדיפים את המוצר הזול יותר. אם שוקולד השחר זול יותר, ירצו פחות נוטלה. אבל אם שוקולד השחר עכשיו יהיה יקר יותר, הצרכנים ירצו יותר נוטלה. לכן כשאנחנו מדברים בהקשר של מוצרים תחליפיים, אנחנו אומרים שאם מחיר מוצר Y עולה, הביקוש ל-X יעלה. כלומר העקומה תזוז ימינה. ואם מחיר מוצר Y ירד, אז גם הביקוש ל-X ירד. כלומר עקומת הביקוש תזוז שמאלה. סוג המוצרים הבא שנדבר עליו זה מוצרים משלימים. מה הכוונה? מוצרים משלימים זה מוצרים שאנחנו תמיד צורכים אותם ביחד.
למשל, דלק ומכונית. אם עכשיו הדלק זול, כלומר מחיר הדלק ירד, אז הצרכנים ירצו לנסוע במכונית, כי הדלק זול. אבל אם הדלק עכשיו יהיה יקר, הצרכנים לא ירצו לנסוע במכונית, כי הדלק מאוד יקר. לכן, כשאנחנו מדברים על מוצרים משלימים, אנחנו אומרים שאם מחיר מוצר Y עולה, הביקוש ל-X ירד, כלומר עקומת הביקוש תזוז שמאלה. אבל אם מחיר מוצר Y ירד, הביקוש ל-X יעלה, כלומר עקומת הביקוש תזוז ימינה. הדבר השלישי שמשפיע על עקומת הביקוש זה הכנסת הצרכנים. לא מספיק לנו לדעת מה קרה להכנסת הצרכנים, אנחנו צריכים לדעת גם באיזה סוג מוצר מדובר. והמוצר הראשון שנדבר עליו זה המוצר הנורמלי. בשביל להבין למה הכוונה מוצר נורמלי, בואו ניקח למשל את הדוגמה של טיסות לחו"ל. אם ההכנסה שלי עולה, אני ארצה לנסוע יותר לחו"ל. אבל אם ההכנסה שלי תרד, אז אני ארצה לנסוע פחות לחו"ל. ולכן כשאנחנו מדברים בהקשר של מוצר נורמלי, אנחנו אומרים שאם ההכנסה עולה, הביקוש למוצר הנורמלי יעלה, כלומר עקומת הביקוש תזוז ימינה. אבל אם הכנסה של הצרכנים יורדת, הביקוש למוצר הנורמלי גם ירד, עקומת הביקוש תזוז שמאלה. המוצר השני שנדבר עליו זה מוצר נחות. כשאנחנו מדברים על מוצר נחות, ניקח לדוגמה סיגריות נובלס. נגיד שאני בן אדם שמעשן. אם ההכנסה שלי עולה, אז אני ארצה לעשן פחות נובלס, אני אעבור לסיגריה טובה יותר. אבל אם ההכנסה שלי יורדת, אז אני ארצה לעשן יותר נובלס, כי אני אחפש את הסיגריות הזולות יותר. כמובן שהדוגמה הזאת רלוונטית רק למי שמעשן. לכן, כשאנחנו מדברים על מוצר נחות, אנחנו אומרים שאם ההכנסה עולה, הביקוש למוצר הנחות ירד, עקומת הביקוש תזוז שמאלה. אבל אם ההכנסה תרד, הביקוש למוצר הנחות יעלה, עקומת הביקוש תזוז ימינה. המוצר השלישי שנדבר עליו זה מוצר ניטרלי. בואו ניקח לדוגמה תרופות. אם ההכנסה שלי עולה, ואם ההכנסה שלי יורדת, אני תמיד אצרוך את אותה כמות של תרופות. כי אם אני בן אדם חולה, זה לא משנה כמה אני מרוויח. אני צריך מינון מסוים של תרופות, ולכן זה לא רלוונטי כמה ההכנסה שלי, אני תמיד אצרוך את אותה כמות. ולכן במוצר ניטרלי לא מעניין אותנו אם ההכנסה עולה או ההכנסה יורדת, הביקוש אליו תמיד לא יזוז. אמרנו שהכנסות הצרכנים בסוג המוצר הם שני נתונים שתמיד צריכים להינתן ביחד. אם אנחנו יודעים מה קרה להכנסת הצרכנים, אבל אנחנו לא נדע באיזה מוצר מדובר, לא נוכל לדעת מה קרה לעקומת הביקוש. וזה עובד גם להפך. אם נדע באיזה מוצר מדובר, אבל לא נדע מה קרה להכנסה, גם לא נוכל לדעת מה קרה לעקומת הביקוש. לכן תמיד שמדברים בהקשר של הכנסת הצרכנים, חייבים לדעת באיזה סוג מוצר מדובר. נעבור עכשיו לשאלה על קבוצות של צרכנים. מאוד דומה לשאלה שעשינו מקודם על קבוצות של יצרנים. מקודם דיברנו על עקומת ההיצע, עכשיו אנחנו מדברים על עקומת הביקוש. זה הזמן לעשות פאוזה לסרטון ולהעתיק את השלבים. בשאלה נתון לי שני קבוצות של צרכנים. ודרך הפתרון של השאלה הזו מאוד דומה לשאלה שפתרנו עם הקבוצות של היצרנים. מה ששונה זה שכל צרכן רואה עקומת ביקוש בלבד. היצע הוא לא רואה. אבל במצרפי תמיד נסרטט את שתי העקומות. גם ההיצע וגם הביקוש. המחיר תמיד נקבע בנקודת שיווי משקל במצרפי, בנקודה הזו. כאשר המחיר רלוונטי לכל הצרכנים. כדי למצוא מה הכמות שכל צרכן צורך, נפגוש איפה המחיר פוגש את עקומת הביקוש שלו. לצרכן א' זה בנקודה הזו, ולצרכן ב' בנקודה הזו.
זה מצב המוצא בשאלה. נתון לי בשאלה שהכנסת צרכני א' עלתה, ומבחינתם המוצר שנמכר הוא מוצר נורמלי, ולעומת זאת ההכנסה של צרכני ב' ירדה, והמוצר שנמכר עבורם הוא מוצר ניטרלי. זאת אומרת שאצל צרכני ב' לא חל שינוי כלל, כי מוצר ניטרלי לא תלוי אם הכנסת צרכנים עולה או יורדת, הביקוש למוצר ניטרלי לעולם לא זז. ההכנסה של צרכני א' עלתה, ועבורם המוצר שנמכר הוא מוצר נורמלי, זאת אומרת שעקומת הביקוש שלהם גדלה. וכל פעם שנגדיל עקומה בשאלות על המצרפי, השינוי שקרה אצל אחד הצרכנים משפיע גם במצרפי, כלומר גם בשוק הזה עקומת הביקוש עלתה, זזה ימינה. בגלל שהעקומה במצרפי זזה, יש לנו נקודת שיווי משקל חדשה. בנקודה הזו, זו הכמות החדשה שצורכים במצרפי, וזה המחיר החדש שרואים כל הצרכנים. על מנת לבדוק מה קרה לכמות שלהם, חייבים לראות איפה המחיר פוגש את עקומת הביקוש של כל אחד מהצרכנים. עקומת הביקוש החדשה של צרכן א' היא עקומה שמסומנת באדום, ולכן הכמות שלו תיקבע בנקודה הזו. זה ה-Q החדש של צרכן א'. אצל צרכן ב' עקומת הביקוש לא זזה, ולכן נחפש את הנקודה שהמחיר פוגש את הכמות. שהמחיר פוגש את העקומה, סליחה. והכמות תהיה הכמות הזו. ובמצרפי מצאנו כבר מה קרה לכמות. שוב, כמו במקרה עם היצרנים, הצרכן שאצלו לא היה שינוי בעקומת הביקוש, תמיד הכמות שלו תתנהג הפוך מכולם. אנחנו רואים שהכמות של צרכן א' עלתה, הכמות של צרכן ב' שאצלו לא היה שינוי ירדה, ובמצרפי הכמות עלתה. מקודם פתרנו שאלה אחת שמדברת רק על עקומת ההיצע ליצרנים, ואחרי זה פתרנו שאלה שמדברת על עקומת הביקוש, על הצרכנים. עכשיו בואו נראה מה קורה בשאלה שמשלבים לנו שינויים גם בעקומת ההיצע וגם בעקומת הביקוש. מוצר X מיוצר בתנאי תחרות משוכללת. הניסוח הזה של תחרות משוכללת אומר שאנחנו נמצאים בשיווי משקל. נתון כי הוצאות הייצור של היצרנים המייצרים את מוצר X ירדו, ובמקביל שודרה תוכנית תחקירים בטלוויזיה המזהירה מפני הסכנות בצריכת מוצר Y, שהוא תחליפי ל-X. ושואלים אותנו מה יקרה כתוצאה מכך בשוק מוצר X. אנחנו רואים שהיו פה כמה שינויים, והדבר הכי חשוב בשאלה הזאת זה לזהות את השינויים שקרו. אז השינוי הראשון שקרה זה שהוצאות הייצור של היצרנים שמייצרים את X ירדו. במקביל קרה שינוי נוסף. שודרה תוכנית תחקירים בטלוויזיה המזהירה מפני הסכנות בצריכת מוצר Y, שהוא תחליפי ל-X. אנחנו רואים בעצם שקרו פה שני שינויים במקביל. ואיך אנחנו מתמודדים עם זה? בכל שאלה שבה נתונים לנו שני שינויים במקביל, אנחנו קודם כל מסרטטים את השינוי הראשון. אחרי שסרטטנו אותו, אנחנו בודקים מה קרה למחיר ולכמות, כמובן לפי העקומות שזזו ולאיפה עבר שיווי משקל. אחרי שסרטטנו את השינוי הראשון במלואו, אנחנו מסרטטים את השינוי השני, וכאילו מתעלמים מהשינוי הראשון. וגם אחרי השינוי השני אנחנו בודקים מה קרה למחיר ולכמות. ואז בסוף אנחנו מסתכלים על ההשפעות של שני השינויים. אם המחיר או הכמות זזו באותו כיוון בשני השינויים, אז אפשר לדעת מה קרה להם. למשל, אם אחרי השינוי הראשון המחיר עלה, וגם אחרי השינוי השני המחיר עלה, אנחנו יכולים להגיד בוודאות שהמחיר עלה. אבל אם המחיר והכמות לא זזו באותו כיוון, למשל, אם אחרי השינוי הראשון המחיר עלה לי, ואחרי השינוי השני המחיר ירד לי, אז לא ניתן לדעת מה קרה למחיר, כי השאלות בנושא הזה הן לא מספריות. ולכן, אם המחיר והכמות זזו בכיוונים שונים, אז אי אפשר להכריע אם הם עלו או ירדו. אנחנו קודם כל מתעסקים רק בשינוי הראשון, שהשינוי הראשון היה קיטון בהוצאות הייצור של יצרני X. מדברים איתנו על יצרנים. קודם כל אנחנו מסרטטים את שיווי המשקל. ציר אחד כמות, ציר שני מחיר, עקומת ביקוש ועקומת היצע.
וכמובן מסרטטים את נקודת שיווי משקל, ששם נקבע המחיר והכמות. אנחנו רואים שהשינוי הראשון היה אצל היצרנים, כלומר אנחנו צריכים לראות מה משפיע על עקומת ההיצע. אמרו לנו שהיה קיטון בהוצאות המשתנות, ותמיד שיש לנו קיטון בהוצאות המשתנות, אנחנו יודעים שעקומת ההיצע גדלה. כמו שאמרנו מקודם, כשמסתכלים על היצרנים, מסתכלים האם השינוי טוב ליצרן או לא טוב ליצרן. אם ההוצאות שלו קטנו, זה אומר שקרה לו משהו טוב, ולכן עקומת ההיצע תזוז ימינה. אז בתור התחלה אנחנו מזיזים את ההיצע ימינה. בגלל שהזזנו עקומה, יש לנו שיווי משקל חדש, ובואו נסרטט אותו. בשיווי משקל הזה יש לנו מחיר חדש וכמות חדשה. אנחנו רואים שהמחיר ירד והכמות עלתה. זה בעצם ההשפעות של השינוי הראשון על המחיר והכמות. עכשיו נעבור לטפל בשינוי השני כאילו הראשון לא קרה. השינוי השני הוא ששודרה תוכנית טלוויזיה המזהירה מפני מוצר Y שהוא תחליפי ל-X. שוב מציירים שיווי משקל, עקומת ביקוש, עקומת ההיצע, ובנקודת שיווי משקל נקבעים המחיר והכמות. אנחנו רואים שמדברים איתנו על מוצרים תחליפיים, לכן בוודאות עקומת הביקוש זזה. בואו נחזור לגורמים שמשפיעים על עקומת הביקוש. אנחנו מסתכלים על מוצרים תחליפיים, כי זה מה שנתנו לנו בשאלה. בגלל שמערבים לנו פה שני מוצרים, גם את X וגם את Y, אנחנו נצייר את מוצר Y בקטן בצד בשביל להבין מה קרה למחיר שלו. אנחנו יודעים שהתוכנית טלוויזיה מדברת על טעמי הצרכנים. אמרו לנו שתוכנית הטלוויזיה הזהירה מפני מוצר Y, לכן אנחנו יכולים להניח שהביקוש ירד, כי אחרי התוכנית הטלוויזיה הזאת הצרכנים רוצים לקנות פחות. אני יודע שהביקוש ירד, אני מזיז את הביקוש שמאלה. בגלל שהזזתי עקומה יש לי גם שיווי משקל חדש. אני רואה שבשיווי משקל החדש המחיר של Y ירד. חוזרים לגורמים המשפיעים על עקומת הביקוש. אנחנו רואים שאם מחיר מוצר Y ירד, הביקוש ל-X ירד. למה? כי אמרנו שבמוצרים תחליפיים הצרכן מעוניין לקנות את המוצר שזול יותר. ואם עכשיו Y זול יותר, זאת אומרת שהצרכן יעדיף Y ולא ירצה לקנות X. ולכן הביקוש ל-X ירד, כלומר יזוז שמאלה. אנחנו חוזרים לסרטוט של X. אנחנו מזיזים את עקומת הביקוש שמאלה, כי אמרנו שהביקוש יורד. בגלל שהזזנו עקומה יש לנו גם שיווי משקל חדש. בשיווי משקל החדש אני מסמן את המחיר ואת הכמות. אנחנו רואים שגם המחיר ירד וגם הכמות קטנה. עכשיו אחרי שטיפלתי בשני השינויים, אני הולך ובודק איך כל שינוי השפיע על המחיר והכמות. ובסיכום השינוי הראשון ראינו שהמחיר ירד והכמות עלתה. השינוי השני גרם לזה שהמחיר ירד וגם הכמות ירדה. אמרנו שאם המחיר והכמות זזים באותו כיוון, אז אפשר לדעת מה קרה. אבל אם המחיר או הכמות זזו בכיוונים שונים, אז אי אפשר להכריע אם הם עלו או ירדו. אז קודם כל בוא נסתכל על המחיר. אנחנו רואים שבסיכום השינוי הראשון המחיר ירד, ובסיכום השינוי השני גם המחיר ירד. בגלל שהמחיר זז באותו כיוון, בוודאות אפשר להגיד שהמחיר ירד. אבל לגבי הכמות, אנחנו רואים שאחרי השינוי הראשון הכמות גדלה. לעומת זאת, אחרי השינוי השני, הכמות קטנה. בגלל שהכמות זזה בכיוונים שונים, אז לא ניתן לקבוע מה קרה לכמות. וזו התשובה. המחיר ירד בוודאות, ולגבי הכמות לא ניתן לדעת.